כוכבי הערב, משחק הפנטזי של ליגת ווינרסל. אמרתי לך, ינסו להפעיל אותו מפני שגם בסוויצ'ים של ירושלים הוא תמיד יקבל איזה שחקן נמוך ויש לו יתרון שם. הנה זריקה ראשונה גם לבנט, וגם זה נכנס. 12 דקות בתוך ההתמודדות, ירושלים בינתיים נראית מצוין בכל פוזיישן, עוד זריקה לשלוש וגם היא נכנסת. וואו, אני לא זוכר. זה של שלשה אחת, הנה בנט מול פניני, סיידסטט, מרים מקפיץ את מוסקאלי על המזכירות לבקש פסק זמן. זה ביטחון, אתה תקבל מה שירושלים חשבה עליו כשהוא הגיע לכאן. 46 נקודות ו-13 דקות וחצי. גרשון חזר אצל אלפרין. אופסואן, יופי לבנט! יואו! עם הפאול! זה הסיפור ששינה את הזוויות. מישהו זל שם מתחת לסל, הזיז את כל העזרה, את האיזונים בעזרה שהייתה חייבת להגיע. גם עם בנט וגם עם גייטס, בעמדה מספר 3 יותר גודל, עם איתי סגב. בנט! וואו! והנה פתאום ירושלים בפלוס 7. עכשיו נותנים לו את השלשה החופשית. סגב! לקיל פטריק! הולך לבנט חופשי! בנט כבר עם שתי שלשות בתחילת הרבע הזה. ומרים לך את הקליעה עם הגודל הזה. גם לגלבוע גליל יש שחקן בדו ספרתי. לירושלים יש כבר שניים כאלה אחרי השלשה השלישית של בנט. וולפמן עובד על פרנטס, מוציא לאבסואן. בנט לעוד אחת. אתה מכיר את הציורים האלה שאתה מחפש משהו לילדים? איפה חנוכי? איפה חנוכי? תמנע ממנו את המסירה. יד בקו מסירה, תן לכדור ללכת עם איזה... הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל